תגידי, אנחנו כבר בשבוע השני של החופש הגדול, את בטח עושה חיים, נכון? איפה את מבלה את החופש, תגידי? במקלחת. במקלחת? מה זאת אומרת? כן, זה חום, אני מתה. כל היום אני שוטפת את עצמי. כאילו, רק את הגוף, בלי חפיפה. כן, את משחקת בפארק מים? לא, אני מזיעה. בכל זאת, בתכן, את בטח חיכית לחופש הגדול, כל העונה, חופש גדול, זה החלום של כל ילד, זה מרגש. זה מלהיב אותך בעיקר, אני רואה. להתלהב. כן. פתח את המנוע. תגידי, איך את מבלה בחופש? איך את מעבירה את הזמן? במחשב, בפייסבוק, מה? לא, לא נכנסת לשם. למה לא? מלא פדופילים. אז מה את עושה, נגיד? את רואה טלוויזיה? לא, זה מנוון את המוח. כבר עדיף לצאת לשחק, וחברים, לעשות פעילות חברתית. יופי, אז את עושה פעילות חברתית? לא.